כיום ציוד טיולים וספורט עם תכונות של נידוף זהב וחסינות למים, עשויים משכבות טקסטיל ויריות פולימר. כיום הפולימר שנמצא במוצרים האלה הוא פולימר מאוד מזהם ולא ניתן למחזור. השם של הפולימר הוא PTFE. PTFE הוא בעצם חומר מאוד מזהם, גם בשלב הייצור שלו נפלטים חומרים מאוד מזהמים שיש להם את קשרי פחמן פלואור, קשרים מאוד חזקים. החומרים האלה ידועים בתור חומרים שגורמים למחלות. החומרים האלה מזהמים את מקורות מים, האדמה ואפילו מזון. בפרויקט הגמר שלי אנחנו בעצם בחרנו פולימר יותר ידידותי, פוליאתילן. שילבנו אותו עם סיליקה וגיר. הסיליקה כדי להקנות לו תכונות הידרופוביות, חסינות למים. והגיר לאחר מתיחה של הירייה בעצם יוצר חורים ונקבוביות ומאפשר לנידוף זיעה. לאחר יצירת הירייה אנחנו בעצם מצמידים את זה לטקסטיל שמקנה לו את הכוח ואת ההגנה על הממברנה. המטרה שלנו היא להוריד בעצם את זיהום הפלואור בעולם.